אלדד יניב ממובילי המחאה מול ביתו של היועץ המשפטי לממשלה קרא לזה הרוח הטובה של פתח תקווה, רוח המחאה. הנה תמונה שצולמה שם אמש ומציגה ולא בפעם הראשונה את הרוח הגזענית שנלווית להפגנות בפתח תקווה. מפגין אוחז בידיו שלט ועליו תמונות חברי הכנסת דוד אמסלם ודוד ביטן ולצידם תמונות קופים, קופים, יותר נמוך מזה אי אפשר לרדת. הנה הפוסט והתמונה המקורית שמסתובבת ברשת כבר כמה ימים, ויש גם טקסט נלווה, אמסלם וביטן כחיות שמסמנות טריטוריה בג'ונגל. אלדד יניב הסביר היום שהוא לא אחראי על הדברים שנאמרים בהפגנה, וכי במרחב הציבורי אנשים מניפים כל מיני שלטים. יניב עומד בחזית המאבק הזה על הבמה, בתקשורת ובבית המשפט כשצריך להיאבק במשטרה על הזכות להפגין, אבל כאשר מגיעות תופעות מכוערות כאלה של גזענות טהורה, הוא מגלגל עיניים. הוא מפעיל את ביטן ואמסלם כמו שמפעילים רחפנים. הוא מפעיל אותם עם ראש הממשלה מהחפ"ק שם. תבואו בטענות רק אליו, לא אליהם. הוא רוצה שתתנסו עליהם. הוא רוצה שתדברו אליהם בגזענות. זה הוא. זה הוא נגד המדינה. הנה דברים שכותב היום בתגובה חבר הכנסת דודי אמסלם. לפיד קורא לנו רוטוויילרים, אהוד ברק כלבלבים, והערב, כלומר אתמול, בהפגנת השמאל, נהיינו קופים. השמאל על מנהיגה והעלה את רף האלימות המילולית בישראל, ובשיא חוצפתם מכנים אותנו בריונים. לפני שגבאי מלמד אותם להיות יהודים, עדיף שילמד אותם להיות בני אדם. גזענים. זה מצער מאוד, אבל כשחבר כנסת קורא להם רוטוויילרים ואחר קוראים להם כלבלבים, אז המפגינים תמיד יקצינו. עכשיו אני מגנה את זה בכל תוקף, חד משמעית, שלא יהיה ברור, זה מסוג הדברים שלא צריך לעשות, זה לא השיח שצריך להיות בישראל, אבל הבעיה צריך לזכור, שבוא לא נבלבל, הבעיה היא החוקים ולא הקופים, ואסור, אסור, אסור להסיט את תשומת הלב מהחוקים האלה לכל מיני דברים אחרים. כן, שמעתם נכון, גבאי אומנם מגנה, אבל מבהיר מיד שהבעיה היא לא הקופים, אלא החוקים, החוקים של ביטן ואמסלם. אם הדברים האלה היו נאמרים בטלוויזיה, גבאי בטח היה גם מוסיף איזה חצי קריסה, קופים, בקטנה. אחרי הכל, המחאה בפתח תקווה סיפקה לנו לא רק קופים, אלא גם רגעים גדולים יותר, רגעים של גזענות טהורה. למה אתם לא מתמודדים עם כל האנשים? לא, לא, זה אל תגיד. אתם לא מתמודדים. לא, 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 זה לא יפה. לא יפה, אני חושב, מה זה לא יפה? לא, זה לא יפה. נתניהו חרה. אתה דמגוגיה, לשון הרע, לשון הרע. נסכם, בפתח תקווה, כמו בפתח תקווה, קו ישיר עובר בין אברהם פורט לבין תמונות הקופים מאתמול. התנשאות ורוע מופגן כלפי מי שחושב אחרת ממך, ובגרסה מאמש, הם הקופים ואנחנו בני האדם, ולזה אלדד יניב קורא הרוח הטובה של פתח תקווה. אותו מקום, אותה גזענות.